טוב. עירתי, תגידי איפה אנחנו נמצאים? אנחנו ב... יו, עוד שנייה קופץ עליי. קאסל רוק. באופק. וליד הבלו מאונטן לייק. אופה. אורי רוצה לקפוץ למים. אופה לשירה? אורי נפל למים? אמא, אל תגידי את זה אפילו. הוא יוצא לך מהראש. ומי יוציא אותו? תצפית מדהימה. מדהימה. מי יביא מגבת? נועה מביא מגבת. ומי מגב אותו? ואיתי מגב אותו. ומי השובב?